שלום, הגעתם למכללת סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אתם צופים בסרטון הדגמה כחלק ממסלול לימודי עיצוב גרפי או לימודי תוכנה אצלנו. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים גם באתר שלנו בסרטוני הדרכה. חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או הקליקו בלינק המצורף בתחתית הסרטון. צפייה נעימה, להתראות. שלום, הגעתם למכללת סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אתם צופים בסרטון הדגמה כחלק ממסלול לימודי עיצוב גרפי או לימודי תוכנה אצלנו. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים גם באתר שלנו בסרטוני הדרכה. חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או הקליקו בלינק המצורף בתחתית הסרטון. צפייה נעימה, להתראות. שלום, הגעתם למכללת סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אתם צופים בסרטון הדגמה כחלק ממסלול לימודי עיצוב גרפי או לימודי תוכנה אצלנו. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים גם באתר שלנו בסרטוני הדרכה. חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או הקליקו בלינק המצורף בתחתית הסרטון. צפייה נעימה, להתראות.